אז הנה אנחנו רואים שאנחנו סובלים כנראה מחוסר הערכה עצמית, ולכן זה גורם שיתפלו אלינו. תסתכלו לדוגמה את האיראנים. זה לא יאומן, עם שמתקוטט עם כל העולם, אבל יש להם מנטרה שהם חוזרים עליה, אנחנו פרס העתיקה, אנחנו תרבות של אלפי שנים, אנחנו נחזיר עטרה ליושנה, אנחנו נשתלט על כל האזור כולל המזרח התיכון. החשבה עצמית, לא משנה שהם יפלו בשביל זה, אבל החשבה עצמית, הם לא פוחדים לא מאמריקה ולא פה, ומתגרים ומודיעים, התחלנו עכשיו, אנחנו מפעינים את הכל מלמטה, מתחת לאדמה, זהו, עכשיו אנחנו משביחים את האורניום. להתראות במפגש במצרי הורמוז בקרוב. משחטות, צוללות, נוסעות מטוסים, הכל מוכן, הכל מוכן. רק מישהו צריך להדליק את הגפרור הראשון והחגיגה מתחילה. אבל מה שמעלף זה שהחבר'ה שלנו אומרים, במלחמת המפרץ 100 טילים הרגו אחד. עכשיו אומרים 1,000 יהרגו אחד. פשי, איזה חזאים יש לנו. איך אני זוכר את המלחמה, וואי וואי וואי, יש לי קלטת, קוראים לה נחש צפע, אתם חייבים לשמוע אותה. כשכל האלופים במיל, במיל, האלופים במיל אמרו, לא 90%, 99% שלא ייפול פה טיל אחד. לא גמרו לדבר, נפלו 39 טילים. המומחים שלנו, אלה במיל, לא שווים מיל. אז עכשיו יש לנו חזאים, יש חזאות חדשה עכשיו. כמה 100 או 1,000 טילים הורגים? תשמרו את הקטעים האלה, שנוכל לסטלבט אחר כך, כן? 1,000 טילים, הם לא אומרים אפילו של כמה, של טונה, 2 טון, 5 טון, לא משנה. העיקר המספר, זה סגולה, זה סגולה, זה, הם יודעים את זה, זה סגולות הולך. 1,000 טילים זה אחד. אבל ברק אמר, שאם ישמעו לו, ולעורף, והתחבו בתוך הבניינים והדירות ובתוך החדרים ומאדים וכולי, אז ימותו אלפים בתל אביב, אם ישמעו לו, מאות אלפים ככה. אם לא ישמעו לו, או אני אומר, לא ישמעו את הזעקה כי היא לא עובדת תמיד, אז ימותו מאות אלפים, הוא מודה, מאות אלפים. לפי זה, אם ימותו מאות אלפים, אפילו נגיד 200,000, תכפילו ב-1,000 כמה טילים לפי החשבון של כל 1,001 צריך לשלוח עלינו. אז בישראל יהיה רק ברזל. לא יהיה יותר שום דבר. אני אומר לכם ליצנים, זה לא יאומן כי סופר. זה נס שאנחנו חיים פה. נס. נס. מה זה ארץ ישראל? זה משהו כזה קטן, קטן, כמו פפיון, כמו פפיון של מלצר. משהו קטן. במוקף, באויבים מוסלמים, 500 מיליארד, מיליארד, טבעת חנק. ואנחנו, יש לנו זמן לשפוך מים בכנסת, לירוק ולעשות טררם. להדיר נשים ולא לשמוע זמרה, זה הבעיות הכי גדולות שיש במדינת ישראל בעת הזאת. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. רציתי לשאול שהתהליך הזה שהציבור החרדי של השפלה עובר, ולצערי הרב שהציבור הלא דתי רואה את העיקר כתפל ואת התפל כעיקר,
האם 2012 מבשרים איזשהו תהליך שעתיד להביא אותנו לגאולה שאנחנו מאחלים לה כל כך? כן, אבל זה לא תלוי ביאיר לפיד ולא בפיצי ולא בביבי. זה תלוי במעשים שלנו אם נעשה תשובה או לא. אנחנו נמצאים כבר בסוף ואני מטרה כבר 3.5 שנים ואומר ודופק כמו שאומרים על השולחן, חבר'ה, הכל הולך לקראת. אתם רואים היום, אין. אי אפשר כמעט לסוג אחורה, כבר הבריטים שלחו עכשיו גם כן אוניות מלחמה, הצרפתים גם, הרוסים הכניסו עכשיו גם כן נוסעת מטוסים ועוד איזה שייטת ועוד כמה דברים ועוד כמה כלים. הסינים מאוימים על ידי אובמבה שהוא ישלח לשם עכשיו להסתכל שם מה קורה אצלהם, אז הם אמרו לו דבר לעניין, שים לב, הלו. והעולם ככה מתגושש נחמד, אנחנו על הגלים ככה, אתה יודע, לפני שהסערה תרים מתגלה, וחביבי נתחיל לספור 1,000 טילים על אחד. אוקיי, תודה רבה. תהיה בריא. שכה לגאולה בעזרת השם. אמן, הנה תן לבחור שם.